למעשה, מה שדיברנו שבוע שעבר, אז האמת, איתן אמר לי שהוא ראה באיזה מקום, אני לא הספקתי לראות, אבל זה די ברור שהכוונה, היה כאן ויכוח שבוע שעבר, זה די ברור, אני ראיתי שוב את הלשון, שהכוונה של רבי ישראל, כמדומן שגם באור ישראל עצמו יש עוד מקום שהוא מזכיר את זה, הכוונה שלו הייתה שהוא רצה להקים בישא מוסר, רצה לחזק את לימוד המוסר, והוא סבר שהדרך הנכונה לזה, על ידי שאנשים החשובים עושים את זה, כל פעם שאנשים חשובים נמשכים למשהו, אז אנשים אחרים ממילא גם נמשכים לזה. בגלל שככה טבע העולם, טבע העולם שהוא הולך למקום שאנשים חשובים הולכים, כמו כל המושג של פרסום, אבל זה קיים, תמיד זה טבע האדם, שהוא אוהב להשתייך לחברה גבוהה, להחשיב דברים שאנשים חשובים. אז מה שהוא אומר כאן בעצם, זה להיפגש פעם בשבוע, ולחשוב ברצינות על אנשי העיר החשובים. חשובים לא כמובן מסתום דווקא חשובים באמת, חשובים, מה שנקרא חשובים, הוא לא נכנס כעת אם הם צדיקים, מה שנקרא חשובים. ונמצוא את המידות שלהם, את המידות שבהם אפשר למשוך אותם, או הפוך לשחק עם המידות שלהם, בין אם זה מידות שמושכות, בין מידות שמרחיקות, להשתמש במידות, כנראה הכוונה אם מישהו אוהב כבוד, לתת לו כבוד, אם מישהו מפריע לו משהו, אז להוריד את ההפרעה. לא, זה דבר מעניין, כן, זה דבר מעניין, כי מה שהזכרנו, שרואים כאן שמטרה חשובה כמו לעשות מוסר, לקדם מוסר, אז כדאי אפילו להשתמש בדברים שנראים קצת, אין לי מילה כל כך מדויקת לזה, אבל זה קצת הסתכלות צינית כזו לחיים, לקחת אנשים ולעשות עליהם מניפולציות, להשתמש בהם כמו בובות. מה? קצת לא מוסרי. זה נראה קצת לא מוסרי, בדיוק. בדיוק. אז צריכים גדר לזה, כן? ברור שבשביל זה לא, אין מה... מתי זה כן יהיה מוסרי? או. אמרנו את זה שבזה רע, שזה לא עוד... זהו, זה בדיוק, בדיוק את זה גדר. יש קצוות קיצוניים שוודאי הרי כולנו נסכים. זאת אומרת, שאסור לעשות דבר, נאמר שהוא איסור, או שהוא פוגע במישהו, דורך על מישהו, או שהוא על חשבון מישהו לטובת דבר טוב, זה בפשטות ודאי נכון. ומצד שני, שלעשות דבר שהוא, אני יודע, אתה עושה חיזוק ועושה כולל ערב, או חיזוק לקום לתפילה, או משהו, אז אם אין לזה תוצאות בעייתיות, אם התוצאות הן טובות, אז כולם מסכימים שאולי כסף זה לא הדבר הכי קדוש בעולם, אבל זה בסדר אם אתה משתמש בזה. אז, לא, מה שכאן מפריע קצת, אני אגיד, מה שכאן קצת נראה מוזר, בגלל ש... באמת שיש כאן שני דברים. דבר אחד זה עצם הדיון על אנשים אחרים. אני לא מדבר כעת מצד הלכות לשון הרע. זה לצורך, כן? אין כאן בעיה. עצם הזה לנתח אנשים אחרים. אז דרך אגב, רבי ישראל כותב במקום אחד, שאם אתה... ראיתי את זה בראשון דווקא, סבא מקל מביא בשם רבי ישראל, שאם אנחנו מסתכלים על אנשים אחרים, זה עוזר לנו להבין את המידות שלנו. הוא גם כותב את זה בהמשך באיזה אחת האגרות. שזה טוב לנתח אנשים אחרים בשביל להבין את עצמנו. שזה גם חידוש קצת. אז קודם כל המושג לנתח אנשים אחרים. וב' זה קצת, אני לא יודע, יכול להיות שהמוסריות שלנו לא נכונה דרך אגב. יכול להיות שיש לנו טעות במוסר. זה נראה כאן קצת כמו ניצול, נקרא לזה ככה. ניצול של בן אדם. זאת אומרת, להשתמש בבן אדם שיעשה לא דבר שהוא רוצה על ידי שאתה משחק עם איזה תכונת נפש שלו. זאת אומרת, בוא ניקח לומר שזה לא היה בשביל מוסר. לומר שהוא יושבים קבוצת אנשים ומחליטים כל אחד תמלות בשביל שנדע איך להוציא מהם כסף. לא בגניבה אפילו. אלא איך נוכל למכור להם דבר, בשביל זה אנחנו מנתחים את אנשי העיר, כל אחד מה תופס אותו. סוף, זה לא, אין כאן איזה איסור ברור, אבל זה נראה... אני אומר, במבט שלנו, אולי אנחנו טועים. אבל זה נראה קצת... זה נראה מדי להשתמש בבן אדם אחר כמו אובייקט, לא כמו בן אדם. כן, ככה זה נראה קצת. לצורך עסקים, לא משתמשים בזה כל הזמן? לנתח חברה מסוימת, וזה לא מוסרי? אסור? עושים חברה כללית, אנשים מסוימים? מה? עושים חמ"ל לישיבה? ברור.
עשיר, הוא לא דיבר על השיר, הוא דיבר על משהו אחר, אבל זה גם שייך, כן. גם הוא עשיר והוא אוהב שידברו איתו תפילות וזה. יש לזה קנוצה. מה עם שוחן את האנשים לקנות את זה? עושים את זה, לא? כן. כללות. בסופו של דבר, הכל תלוי מה המטרה. אבל זה כללות אנשים. אם המטרה היא... בדרך כלל שאנחנו באים בביקורת מול אנשים... על אנשים אחרים, זה הרבה פעמים כי אתה רוצה להראות שאתה יותר טוב מהם ואתה... אני מדבר עם מטרה טובה, עם מטרה טובה זה דבר פשוט. אם זה בשביל להגיד לתקן את עצמנו על ידי זה שרואים את המידות הרעות אצל אנשים אחרים. זה דבר. הכוח להסתכל על מידות רעות על אנשים אחרים הוא כוח בעייתי קצת, כן? הכוח הזה עצמו, זאת אומרת, התרגלות להסתכל על דברים רעים אצל אנשים אחרים זה... מציאות שמובילה להתנסות, לאהבה, למבט לא טוב על אנשים בעצם. זה עין רע כזאת, לא? כן, סוג של הסתכלות. כן. היה אפשר להגיד, אבל זה לא נראה ככה. זה נראה אפילו שהוא דיבר מעלות האיש וחסרונו. במה יבשר ובמה יעשר לזה. זה נראה ניתוח מאוד עמוק, כן? אומר לחלק את העבודה ולעשות את זה בישוב הדעת ולדון בזה. זה לא נראה סתם להגיד, אנשים אוהבים כבוד, אז בואו נעשה אירוע מפואר. לא מדובר על זה. מדובר על ממש ניתוח פסיכולוגי לפרטי פרטים של אנשים מסוימים. זה מה שאני מסתפק כל פעם, מאז הפעם שעברה, האם סתם יש לנו טעות במוסריות? ובאמת זה דבר בסדר. אם המטרה היא בסדר, אז הדבר הוא בסדר, והמוסריות שלנו היא לא אמיתית, היא מזויפת, היא... מוסריות שנשנת כאילו על איזה הרגשה אנושית שאולי לא נכונה, או שההסתכלות שלנו כן נכונה, ובכל זאת יש כאן איזה סיבה למה אפשר. אני לא יודע, אני אומר לכם את האמת, אני מאוד מתלבט בזה. מאוד מתלבט בזה. הוא לא, אם אתם שמים לב, הוא לא כביכול, בדרך כלל כשאומרים למישהו לדבר לא שונורי, אז אומרים תדבר לא שונורי, ואל תחשוש כזה, לצורך, הרבה הרבה תירוצים, הרבה הסברים פה, ובסורל אומר זה כאילו, תעשו ככה, זה נראה הוראות פרקטיות, הוא לא נראה שהוא בכלל כביכול אומר שיש כאן איזה בעיה, אבל בכל זאת, או תיזהר, הוא אומר רק להיזהר שיהיה בלי שחוק ולצום, זה כן, זה הדבר היחיד, אבל מעבר לזה, לא יודע, על דרך הפשוט צריך לומר שזה לא בגלל המטרה החשובה, אלא שבסופו של דבר שבשביל מטרות טובות צריך לעשות כאלה דברים. זה לא נראה שרבסופו אומר כאן, כי מוסר יציל את כל העולם, אז אנחנו עושים גם דבר שהוא לא חלק. זה לא נראה ככה, זה נראה ברור. שהוא אומר, צריכים לטפל בזה, צריך לעזור, וזה הדרך. כן. איתן, אני שואל אם זה עובד רק. אה? חי ורעי. חי ורעי. זה ראינו שזה חמישה מכתבים שהוא כתב לתלמידיו. כן. אחי ורעי, אין מלפנים אותה גיליתי, כי האיש המעונה והמדוכה בעבלי הטבל על הזה, פרנסתו דחוקה. אני עושה כמו שעשינו פעם שבה, אני קורא קודם קטע, כי בדרך כלל משפטים מאוד ארוכים אצלו, אחרי זה פרטים. כן, האיש המעונה והמדוכה וכו', פרנסתו דחוקה, מלא רבה, אינו מוצא קורת רוח בכל ענייניו, כאשר התעורר בקרבו איזה דרך נכון לפניו, אשר התקווה רבה כי אם מקום מוצא לפניו, להשקיד בזה מהרעיון רוח אשר עליו, בוודאי לא ינוח ולא ישקוט עד אשר יקים מזימות לבבו, תן נאמן בל ימות, כי מי הוא פתי אשר בחשכים יהלך, ולפניו יתנוצץ אור בעיר, ולא יחיש מעשהו להתקרב אליו. זה מעניין, אני אמר כזה גם במכתב הקודם, שכותב את זה בתזיין ראינו, ש... אני לא יודע, המציאות שהוא מתאר, היום לא בהכרח היא נכונה, אבל יכול להיות בגלל שאנחנו באמת הרבה יותר חלשים. הוא אומר, בן אדם שהוא בצרות, פרנסה קשה, יש לו הרבה עמל, הרבה צרות בעולם, ופתאום יש לו איזה רעיון איך לפתור את הבעיות. יש לו רעיון פתאום איך הוא יוצא מכל הדברים. הוא אומר, ודאי הוא ישקיע את כל הכוחות שלו ואת כל הדברים, והוא
ילך על זה. זה הוא אומר בתור הנחה פשוטה. האיש המעונה והמדוקה באבלי התבל על זה, פרנסתו דחוקה, עובד קשה, עמלו רבה, אינו מוצא קורת רוח, בכל עניין הוא לא מרוצה. אז אם יתעורר בקרבו איזה דרך נכון, שיש שם תקווה גדולה שיש איזה מקום מוצא, יציאה מהבעיות, כן, להירגע מהמצב שלו, אז ודאי הוא לא ינוח ולא ישקוט עד אשר שהוא יעשה מה שהוא חשב, כי מי הוא פתי אשר בחושך יתהלך ולפניו יתנוצץ אור בעיר, ולא יחיש מעשה ולהתקרב אליו. אומר, אדם רואה שיש פתרון. מה, הוא לא ירוץ לזה? לא, זה מעניין קצת, כי אולי זה לימוד חוס עלינו. אני אומר, היום, הרבה אנשים נמצאים במצב קשה, במצב של פרנסה קשה, במצב של בעיות. וגם אם תגיד להם רעיון, הם לא יעשו את זה. גם אם תגיד להם רעיון, תשמע, אולי בלילה, אני יודע, אני מדבר עכשיו על פרנסה, כן, אולי בלילה תעשה איזה לימודים, להתקדם, אולי תפתח איזה עסק קטן שלא מפריע לך לעבודה הרגילה, אולי תנסה ככה. רוב האנשים לא יעשו את זה. רוב האנשים יגידו, אני לא יודע, עזוב אותי, אני ככה, זה, התרגלתי, ובסדר, אני עובד עד שעה זאת, אחרי זה אני נע, אני לומד, לא יודע, אני לא. רוב האנשים, גם אם תגיד להם רעיון, או יהיה להם רעיון, קודם כל לא עולה להם רעיון, אבל אם יעלה, הם לא יעשו את זה כל כך. ככה אני חושב, רוטב שרוב האנשים בכל אופן היום. זה לא שהם מאמינים? מה? זה לא שהם לא מאמינים ברעיון הזה? יש, הם לא מאמינים. כן, אבל הוא מדבר כאן... הוא מדבר בן אדם כאשר יתעורר בקרבו איזה דרך נכון לפניו. פה, במקרה כזה, זה לא יתעורר. אבל מה הוא הולך להמשיך? הוא הולך להמשיך, הוא הולך להמשיך ואומר שהנה, גם אנחנו ברוחניאס, אנחנו לא רואים שיש אור, ואני עכשיו הולך לגלות לכם את האור. כן, זה מה שהוא הולך להגיד. אני שואל, מה יקרה בענייני העולם? אתה תבוא לבן אדם, לא אתה, אתה יבוא בן אדם שמבין בעסקים. אם זה יהיה אור אמיתי, בן אדם יגיד לו, איך הוא ידע אם זה אור אמיתי? כי הוא יראה את זה, אני מראה לך שזה אור, אני מראה לך אחד פלוס אחד, אני מראה לך. יבוא בן אדם איש עסקים ויגיד לו, תראה, אתה צעיר, אני יש לי ניסיון וזה. רוב האנשים לא יקבלו את זה. רוב האנשים יגידו, לא יודע, אולי אנשים אחרים, אני אין לי כוח, אני לא אומר, לא, אני מכיר אנשים כמוך, לא. רוב מוחלט שאנשים לא יקבלו, אפילו ממומחה. ופה בסדר, אומר, תסמכו עליי שאני מומחה לרוחניאס. בסדר, אני אומר, בוא ניקח את זה לפרנסה. אני חושב סתם, אני לא יודע מה היה אז, אבל אני חושב שהיום אנשים את העוז הזה, להאמין שיש דרך, לנסות דבר אחד, סתם לצאת מההרגל. סתם, לצאת מההרגל זה דבר שדורש כוחות נפש גדולים שלרוב האנשים אין. לא רק בענייני רוחניות, גם בענייני גשמיות. אנשים נמצאים בבעיות, אנשים נמצאים אפילו מצב בריאותי מסוים, אומרים להם, תשמע, אולי תנסה, וזה לא עזור. אנשים לא מוצאים את הכדורים. כן. אפילו בהמלצת הרופא שברור שזה עוזר. כל דבר זה כך, אדם לא רוצה לשנות, כן? אנשים שיש להם הרגלים, זה לא בהכרח תמיד התמכרות או משהו כזה, זה סתם לשנות, זה קשה לשנות. לא, לכן אני אומר, אולי זה קצת לימוד חוס עלינו, אבל רבי ישראל כאילו אומר, הרי בדבר, ודאי שמעייני העולם אתה מבין, אז בוא נראה לך גם כאן. אני אומר, סתם, המציאות היום שחוסר יוזמה גם מענייני העולם, לא? זה אני חושב המציאות הרגילה. אפילו... כן אנחנו אלה היום, כן אנחנו אלה היום, כן, בתהלוכות עסקי נפשותינו, עכשיו מדבר רוחניאס, להכין צדה לאחריתנו, צדה לעולם הבא, לסור משאול מטה, מרעיון רוח ומבושת פנים. סור משאול מטה, כן, זה גיהנום, רעיון רוח כאן זה לא הכוונה רעיון, כמו שאנחנו אומרים רעיון. רעיון רוח כמובן רוח רעה, כן, ממשהו, משהו רע ברוח. ומבושת פנים, בעולם הנצחי לעד בל אימות. כן, בל אימות כמו איתות ליפול. מעונים אנחנו בתאוות המדומות. הכבוד המוציא את האדם מן העולם מלפפנו. מעונים מלשון עינוי? מעונים. מלשון עינוי. עינוי? כן. תאוות כאילו מענות אותנו. הכבוד המוציא את האדם מן העולם מלפפנו, כן, מלפפנו הכוונה סובב אותנו, מלביש אותנו. כן, מלפף מישהו זה, כלומר, אני לוקח חיתול או תחבוש, אני מלפף אותה מסביב ולפף, זה לסובב, להלביש על ידי סיבוב, כן. העולם מלפפנו, הכבוד מוציא, כן, הכבוד המוציא את האדם מן העולם מלפפנו, ואחריו נלך ובעקבותיו נצא.
מעניין סתם הלשון, אחריו נלך ובעקבותיו נצא. טוב, זה לא יודעת כמה לדייק, אבל זה מעניין, כי לא, נצא זה יותר מנלך, כן. נלך, זה אתה הולך, יש מי שהולך, אתה הולך אחריו. נצא הכוונה שאתה יוצא ממקום מסוים למקום אחר. ובדרך כלל, לא סתם שמישהו יוצא, אז אתה יוצא באופן טבעי אחריו, כן? הכוונה, אם אתה חושב שהוא הולך לאיזה מקום טוב, עקבותיו זה כמו שאתה עוקב אחרי מישהו. אני אומר, ללכת לא בהכרח צריך להיות כל כך סיבה גדולה. סתם אתה הולך, ומי שהולך לפניך, אתה הולך אחריו, זה תכונה. אבל לצאת ממקום, לא עושים את זה סתם מישהו יוצא, אתה יוצא אחריו, אין איזה מציאות. חוץ מאם אתה חושב שהוא יוצא עם מטרה טובה, אז אתה עוקב אחריו, כאילו. כן? מבלבל מוחנו ומחלק כוחנו להכין די סיפוקו. מבלבל מוחנו ומחלק כוחנו. אני לא יודע, שתי צורות לקרוא את המשפט הזה, אני לא יודע איזה מהם יותר טובה. יש צורה לקרוא מבלבל מוחנו ומחלק כוחנו, שעל ידי זה הכוח לא יכול להכין די סיפוקו. זאת אומרת, הכוח לא יכול להוציא לפועל את הכוחות שלו בגלל הכבוד. או שהכוונה מבלבל מוחנו ומחלק כוחנו, שהכבוד יכין די סיפוקו. כאילו, הכבוד רוצה להגיע לאיפה שהוא רוצה, על ידי, והוא עושה את זה על ידי זה שהוא מבלבל את המוח ומחלה את הכוח. יותר נראה קצת בלשון. לא כל כך עקרוני לזה, אבל... הכל על הכבוד? איך? הכבוד מוציא את האדם, אתה הכל הולך על הכבוד אחרי זה? הוא מבלבל. כן, אחריו נלך, בעקבותיו נצא, הוא מבלבל, הוא מחלה, כן. השאלה היא רק על הלהכין, אם להכין זה הולך על כוחנו או על הכבוד. מבטל אותנו מן התורה, אשר יהיה חיינו ואורך ימינו בזה ובבא, עושק ממנו המצוות וכל מידה יקרה, נעלינו לאבונות ופשעים אשר לשמיים יגיעו. אנה ננוס לעזרה ואל מי נפנה, אם לא הלימוד המוסרי, המייסר את האדם לזכור אחריתו. כי לא לעד יחיה בעולם השפל על הזה, רגרים אנחנו בחיינו על הזה, לעסוק בעבודתנו המוטלת עלינו. למען ישולם שכרנו במקומנו האמיתי. אתה מה כבוד ננחל בעולם הנוכרי על הזה, זאת אומרת עולם הזה, שכצל יעבור ולא ישירנו עוד, לא נראה את זה. זאת אומרת, אז הוא אומר כאילו, צריך ללכת למוסר, אבל הוא מגדיר מוסר כאן. שהמוסר הכוונה שבן אדם זוכר את אחריתו. מה זה מייסר את? מייסר את האדם. עוד רגע נדבר סתם פירוש המילה מוסר. מייסר את האדם לזכור אחריתו, נגיד גורמת בינתיים, כן? גורמת לאדם לזכור את האחרית שלו, שהוא לא לעד יחיה, ושהעיקר זה העולם הבא, וזה מה שהוא צריכים לעבוד כל הזמן של העולם הבא. אז מי אומר, מה אתה מתעסק עם כבוד בעולם הזה? שזה דבר שולי, זה לא דבר עיקרי. לא, אני אומר סתם, יש כאן מוסר, המילה מוסר אצלנו, קשור קצת לתנועת המוסר לרב ישראל, אבל היא קיבלה משמעויות שונות. סתם, המילה מוסר כפשוטו, זה באמת מלשון לייסר. כמו שאני מייסר, אני יכול לתת לעשות, לענות מישהו, לייסר אותו, לתת לו מכאובים. אז המילה מוסר כפשוטו זה פשוט לייסר. לייסר זה ממש כמו שהוא אומר, שבאים בן אדם ואומרים לו, אתה חי טוב, אתה מרגיש טוב, ואתה יודע שאחרי זה מה יהיה איתך, ואתה תקבל עונשים, ואתה לא עובד כמו שצריך. זה מוסר בצורה, זה המוסר בצורה הכי נכונה מצד המילה, זה המוסר. מוסר הכוונה שאתה מייסר מישהו. אפשר לייסר אדם במכאובים, ואפשר מייסר אדם על ידי שהוא מקבל תוכחות קשות. כן? בלי שיש בגוין, במשלה קמפים שהוא משתמש במילה מוסר, שמוסר זה על ידי שבן אדם מקבל כמו כאב מסוים. כאב יכול להיות על ידי שנאמר מוכיחים לו שהוא לא בסדר, שמזכירים לו אנשים, כל הדברים האלה זה מוסר. פה רב ישראל מדבר על מוסר כזה, שימו לב, רב ישראל מדבר כאן על מוסר שהוא בצורה, כמו מה שאנחנו אומרים, תוכחה קשה, ביקורת קשה, טענות, כוונה שבן אדם ייסר את עצמו. ודאי גם סתם, הרבה מרב ישראל, אם תראו כאן במכתבים, באמת, חלק גדול, אני חושב אולי אפילו החלק היותר גדול, שבולט במכתבים ובמאמרים, זה הוא מדבר על מוסר קשה.
על מוסר במובן של ממש לפגוע בעצמך, לטעון על עצמך, לייסר את עצמך, ממש, המילה לייסר היא מדויקת, לייסר את עצמך. זה, בישראל הולך עם זה הרבה מאוד. מייס, אנחנו יודעים ש... זה מעניין, אבל כבר בדור אחרי רב ישראל, שתי דורות אחרי רב ישראל, פחות התעסקו עם ירסאוינש, ופחות התעסקו עם הדברים האלה, יותר התעסקו עם דברים אחרים. וחלק מזה זה כנראה בגלל שהבינו שאפילו אז, קשה לאנשים, אנשים הם, תראו, שיש מישהו מאוד חזק בנפשו. עובד שהוא מאוד חזק, מאוד בטוח בעצמו. גם אם אתה אומר לו ביקורת מאוד חריפה, זה לא שובר אותו. פוך, זה אולי הוא ילמד מזה משהו. יכול להיות שביקורת לא חריפה, הוא לא ילמד כלום גם. אבל כשאתה אומר לאדם חלש ביקורת, אז אתה שובר אותו, אתה לא מגיע לכלום. אז מה שמקובל אצלנו זה שהרבה מהדברים האלה הם מתאימים יותר לאנשים יותר חזקים. לא כל כך אלינו, שאנחנו בקלות יכולים להיכנס לדיכאון, לפחד, אני יודע, לחרדה, לחוסר מעש וכו' וכו'. אדם שאני אומר במאמר המוסגר, הסטייפל הרך אז, שצריך מגיל קטן להגיד לילדים, טוב, תלמיד של דבר, אבל הוא אחר שצריך להגיד לילדים מגיל קטן, שצריך לדעת שישו אילומה בשגן עדן גיהנום, ועל עבירה מקבלים גיהנום, ועל מצווה גן עדן. אני לא יודע מה להגיד, זאת אומרת, זה ודאי, הבעיה היא שילדים, אפשר לראות את זה היום, ילדים כל דבר לוקחים בצורה מאוד קשה, כן, יש הרבה פעמים ילדים מפחדים ש... שאבא, אני יודע אם אבא, מישהו ספר לי בדיוק היום, שאבא לא יצום, כי אולי הוא ימות. ילדים אולי היום יותר גם יותר שומעים דברים, אז יותר מושפעים מדברים, אבל ילדים מאוד בקלות נכנסים לחרדות. אני לא יודע אם זה כל כך חכם לעשות את זה. אבל אני רק אומר שהוא אחז שצריך להיות כזה חינוך בסיסי, באיזושהי צורה. אבל באמת, כבר בדור שתיים אחריו, סתם במקלם גם מדבר הרבה על עירת האונס דרך אגב. אבל אני שם מסלבות, כי כבר הרבה פחות, לפעמים כן, אבל הרבה פחות כבר, ורבי ירוחם בוודאי פחות, וכל הדור השני, שלישי, כבר דיברו פחות בנוסח כזה. אז... מצד שני, רואים שרבי ישראל הוא בעל השיטה של הקבלות קטנות, ושל... כאילו, זה נשמע מצד שני שהוא לא היה קשה כמו שהרב מבטא עכשיו. לא, לא, זה שני דברים שונים. בישראל היה גאון בחוכמת הנביא, זה ברור, רואים איזה כל שורה כמעט נוצץ מסביבו, ותלמידים שלו גם. לא, זה ודאי, לכן לדוגמה, המושג הזה שהנפש מתנגדת לקבלות גדולות, לדוגמה, שיש כוח של בן אדם שהוא מתמרד, ובכל מיני דברים, כל הדברים האלה ודאי הוא היסוד של התלמידים שלו. אז רואים שאסור לעבוד בכוח. הוא היסוד של התלמידים שלו, הוא היסוד של כל מה שאנחנו יודעים, זה ברור, שאת כל היסודות הוא הניח. אני מדבר על משהו אחר, אבל יש דבר שזה הסתכלות על המציאות. גם אדם שמבין מאוד בנפש, יש לו שני תלמידים. תלמיד אחד, אפילו אם הוא אומר לו מוסר קשה, הוא בקושי שומע את זה. אם הוא אומר לו מוסר בעדינות, הוא לא שומע כלום. אם הוא אומר מוסר קשה, הוא בקושי שומע. והשני, על כל איזו מילה קטנה של הערה, הוא מיד נשבר. אז אדם שמבין בנפש יודע שצריכים להתאים לבן אדם. לא, אני רק אומר שאני חושב, אני חושב גם שאתם לא יודעים עד כמה המציאות השתנתה. תדברו עם אנשים מלפני דור, שתיים, סתם, דברים שאצלנו, באמת כפשוטו, יש מושג שאיסטניס, כמו שכתוב בגמורה שם החום, איסטניס יכול מדברים למות, כן? עכשיו, אני לא מדבר עכשיו על חס חלילה בזמן השואה וכזה. החיים הפשוטים, כמו שהיו באירופה או בצפון אפריקה או בירושלים לפני 70-80 שנה, אני לא יודע אם מותר להגיד, אבל אנחנו לא היינו עומדים בזה פיזית. אני מתכוון להגיד, לא רק שלא היינו עומדים בזה נפשית, אני חושב שלא היינו מסוגלים לחיות ככה בכלל. לא בזמן צרה, לא בזמן עוני מיוחד, חיים הנורמליים. כן, יש כל מיני דברים, תנסו לדמיין קצת, כן, היו גרים חצר ענקית עם המון המון דיירים עם שירותים אחד. כל מיני דברים שאנחנו לא נתפסים איך אפשר בכלל בלי מים זורמים, בלי כל מיני דברים שאי אפשר לתפוס בכלל, כן, מבחינת האוכל, בלי אוכל, כל מיני דברים לא נתפסים בכלל, גם העבודה. עבודה שהייתה לנשים לדוגמה, ולחבס, וכל הדברים האלה, לאפות, כל דבר לפני שהיה זה, אי אפשר לתפוס בך, אני לא חושב שאף אישה ואף גבר לא יכול לעמוד בזה. ולכן אומר, בסופו של דבר על אנשים כאלה, אנשים שלא נשברו בקלות, כן? היה להם דברים שאנחנו נשברים ככה, והם עברו חיים שלמים ככה.
אז אני אומר, דיבר אנשים כאלה, אנשים האלה התמודדו עם החיים. אנשים האלה התמודדו עם החיים. אני הגרתי פעם אישה מבוגרת, שנפטרה לה נכדה בסיבות טרגיות. כולם פחדו שהיא תישבר מאוד. ואז איזה נכד חכם, הנכד הכי גדול שלה, אני חושב, אמר, האישה הזו עברה כל כך הרבה בחיים. היא הייתה בשואה, והיא הייתה במחנות, היא תתמודד עם זה. ובאמת זה ככה היה. אני אומר, עם כל הצעות שעברו לה, אבל היה לה איזו חסינות נפשית מסוימת. אני אומר, אז רבי ישראל ודאי, אבל הוא דיבר על האנשים, הוא דיבר על התלמידים שלו. זה משהו אחר. אני לא מדבר כעת מתוך, לפעמים אומרים, הדורות הקודמים היו משהו מיוחד, לפעמים מגזימים בזה קצת. אבל פה אני לא מדבר אפילו על תכונה רוחנית, אני מדבר על תכונה להבדיל שאפילו אולי לגויים היה. החיים היו אחרים, אנשים היו פחות שבירים, בלי שום ספק. למעשה, חלק גדול מהדיכאונות לא היו בשנים שעברו, זה ברור, זאת אומרת, יש נתונים. אז כנראה שאנשים האלה משיות יותר חזקה, זה המציאות. לא, לכן אני אומר, רק הוא מדבר כעת על מוסר, כי פשוטו במובן להיווסר. רק אני אגיד לכם תמיד, לי יש תמיד ספק, אני אומר לכם אישית, לי היה לי תמיד ספק אם לא לקחו את זה מדי קיצוני. זאת אומרת, אם אתה קורא רישיינים, או רבי ישראל, שרי תשובה, איך לתת מוסר, להגיד, אני אפילו לא בהמה, בהמה לפחות מבינה, אני אפילו לא סוס, אז כזה מוסר מייסר כזה, אז בסדר, אנחנו אומרים, היום זה מסוכן מדי, אבל מצד שני, אני אומר, יכול להיות ש... אתם יודעים, כמו בחינוך, שיש ילד שאתה פוחד מדי ללכת לו קשה, לפעמים אתה הולך לו מדי רך. יש לי הרגשה קצת שמרוב שאנחנו מפחדים ללכת עם עצמנו, או עם תלמידים, או מי שיהיה קשה, אז אנחנו קצת הגזמנו לצד השני, כאילו, אסור לדבר על עונש, אסור לדבר על... כאילו, קצת לקחנו את זה מדי קיצוני. אחרי כל, יש חוסן נפשי לבן אדם להתמודד עם דברים. אנחנו לא לגמרי בובות של גומי, כן, שאי אפשר לגעת בנו. אני אומר, צריכים את המינון. אני רק חושב שיכול להיות, אני מדבר בדור הזה, אני חושב ש... כי אני אמרת לכם, גם הסבא מסלבודקה, ששם את העיקר הנקודה על דברים אחרים, אבל לפעמים הוא אומר תוכחות מאוד קשות. לפעמים. הוא כן תופס את הנקודה בחזל, והוא אומר תוכחה מאוד מאוד קשה. זאת אומרת, שהם כן, אני אומר, עוד פעם, זה דור אחר. אבל אני אומר, רואים ש... אני אומר, אולי מן הזהירות לא להיזהר מדי. אולי. טוב. אין אלה קצות דרכי המוסר. אור בעיר הוא. אור בעיר. ואנחנו בחשכים נעלך, חושך, אחרי רצוננו הגופנים, הרצונות, כן? הגופנים השפלים והנבזים, כן? התאוות, המידות. איך לא נחיש מעשינו להתקרב אל הלימוד הזה, לימוד המוסר. לעשות לו יסודות נאמנות בל אימות, כן? שלא יזוז. לבל יעבור עליו מקרה רעה, חס וחלילה, שלא יקרה איזה סיבה, להשבית הרעיון הנשגב על הזה. זאת אומרת, צריכים לא רק ללמוד מוסר, אלא לחזק את זה מאוד, לייצב את זה, לקבוע עיתים סדורים לזה, בכל בין מנחה למעריב, כן? זה המקור שהתקנה בישיבות, שלפני מעריב לומדים מוסר, שיהיה זמן קבוע, ואיש את רעהו יחזק ויזרז לעשות תחבולות, להיות המועד נכון לזה בל יחסר. זאת אומרת שזה יהיה דבר רציני קבוע. ואם יפקד איש, אם יהיה בן אדם שיהיה חסר, או אולי יהיה לשטן לזה חס חלילה, זאת אומרת בן אדם שמקלקל את זה, אז מה נכון לפקח על זה הדבר? לבקש עצה ותחבולה, לסבול שכלותו, לסבול שכלותו ולפתות לבבו בדברים רכים, כל אחד לפי דרכו ושכלו. בזאת יווסד המוסרי ביתן נאמן. זאת אומרת, הוא אומר בעצם שבשביל שזה יהיה רציני צריך קביעות, לא שכל אחד לומד בזמן אחר. זה אחד מהחידושים של רבי ישראל, הרי לא היה את עצם הלימוד המוסרי. לימוד מוסר מוזכר כבר בקדמונים, אלא הכוונה הקביעות של זה. הזמן הקבוע, בית הקבוע, מה שהוא רצה, שבית ללומדי מוסר. וזאת אומרת שזה יהיה בצורה רצינית, לא בצורה ארעית, אקראית, שזה לא מחזיק מעמד. אז זה אומר, אם רואים שמישהו מבני החבורה לא מגיע או מקלקל, אז צריכים למצוא את הדרך איך לפתות אותו, איך... כן, אומר, זה, כאן אומר, זה לא הולך בכוח, כן? לבקש עצה ותחבולה, לסבול שכלותו ולפתות לבבו בדברים רכים. כל אחד לפי דרכו ושכלו, בזאת יווסד המוסרים יתן נאמן. מה זה לסבול שכלותו?
לסבול, לסבול זה, האמת היא שהמילה לסבול, אתה יודע, יש לה גם שתי משמעויות שהן אחת. המילה לסבול, אנחנו רואים גם בתור סבל, סבל, לסבול משהו, יש... אבל הפירוש המילה המקורי, לסבול זה לנסוע, כמו סבל, כן? אני נושא משהו, זה גם פירוש המילה סבל דרך אגב, כן? שאני נושא עליי משהו. אז לסבול כאן מתכוון הכוונה לקבל את שכלותו, לחיות איתה. אבל במובן שכאילו, להבין אותו למה הוא עושה את זה, ואז להתאים את הדברים אליו, או ש... אני חושב שלסבול שכלותו בעיקר בא להגיד, אל תחפש כאילו לחנך אותו בכוח, להילחם איתו, לשבור את זה, תקבל את השכלות ותמצא דרך... מה היא שכלות? הטיפשות שלו. תקבל את הטיפשות ותמצא דרך להתמודד איתה. אל תנסה להילחם בטיפשות כאילו. כן, כאילו זה כאילו להתאים את הדבר לבן אדם. כן, אומר, לפתות לבבו בדברים רכים, כן. כן, זה מסתומך. עצה פרקטית, כן? לא שאסור לעשות אחרת. רק הוא אומר, אם אתה רוצה להצליח, אז יותר טוב לא לתקוף אנשים, יותר טוב למצוא את הדרך להסתדר איתו. ופה רואים שאם זה בן אדם שלא מתאים לו דברים קשים, צריך ללכת ידעו בדברים רכים. בדברים רכים. כנראה שהוא מדבר על שחל, אז הוא מניח מראש שדברים קשים לא יעבדו, אם הוא לא חכם. אף אחד לא אוהב דברים קשים, אבל זה נכון, כי גודל השכלות, אז יותר השנאה ל... לא, אני אגיד לך למה, בגלל שאדם חכם, גם אם הוא סובר משהו, הוא יכול להבין שיש צד שני. אז נכון, יש מידות, אתה לא אוהב שמישהו גוער בך וזה, אבל אדם שחל הוא לא מבין צד שני. זה ודאי מרגיז, כשמישהו צועק עליך, כשאתה, מישהו אומר לך, עכשיו יום, ולכן אני כועס עליך. אתה רואה, לילה, בשביל מה לכעוס? אדם שחל לא רואה צד שני, זה אחד, זה בעיה חמורה, סתם. אני אומר, גם לכולנו צריך להיזהר מזה. לא לראות צד שני, זה בעיה מאוד מאוד חמורה. ומאוד מעכב בחיים. גם עקב וגם גורם להרבה בעיות באמת במריבות, בדברים כאלה, אם לא מבינים צד שני. טוב, עכשיו הוא נכנס לנושא מאוד חשוב, אני חושב שמה זה מוסר. אמרנו קודם שהוא דיבר על מוסר בתור לייסר. לייסר כפשוטו, לייסר בדיבורים קשים. עכשיו הוא אומר... מה אתה אוהב בזה סתם, העניין הזה? לייסר את עצמו, להשפיל את עצמו, מה... בדרך כלל, אם בן אדם משתכנע לדוגמה שעל עבירה יש עונש, אז כמו שאנחנו לא עוברים רמזור אדום כי אנחנו לא רוצים לקבל עונש, ולא עושים דברים כאלה בגלל שאנחנו מפחדים מעונש, כמו שילד, כמו שמבוגר גם מפחד מעונש, אז אם אנחנו נפנים את העונש, אז קודם כל זה כבר ימנע מאיתנו. ב', לפעמים אדם בדרך מסוימת, הוא צריך סיבה למה לשנות, החיים שלו טובים, אם הוא לא ישתכנע שהוא חי בטעות, אז הוא לא ישנה, יש לי מה לשנות. זה בעיה, אז מה שאמרת לך מקודם, שאני חושב שמדי אנחנו הולכים לצד השני, בוא ניקח דוגמה, אנשים שמחזירים אותם בתשובה. אז ודאי, אף אחד מיד לא מתחיל עם גיהנום וזה, ודאי מתחיל עם ראיות, להראות להם את היופי בדת, במצווס וכו' וכו'. ויש שלב מסוים שבן אדם צריך להחליט מה הוא עושה. השלב הזה הוא שלב קשה, כן? והשלב הזה, אני לא יודע, אולי אני טועה. אני מאמין שהרבה אנשים, כמה שנחמד הדעת וכמה שיש ראיות, אם הם לא היו משתכנעים שזה האמת וזה מה שצריך לעשות ולא כדאי ללכת בדרך אחרת, אז בסדר, נכון, הדעת נחמדה והכל טוב, אבל גם החיים, ההרגל של החיים הוא גם נחמד. אני חושב שתמיד יש איזשהו שלב שבן אדם אומר, תשמע, זה האמת. ואני מאמין שיש לו למה ויש נשמה וזה, אני חייב לעשות משהו, כן? אז אני לא אומר שזה הביא אותם או זה העיקר, ודאי צריך להיות הרבה דברים מסביב. אבל יש שלב שמה שמשכנע בן אדם זה, זהו, תחליט, ככה או ככה. אז הוא אומר, אז באיזשהו מקום, גם אנחנו, אם אנחנו רוצים להשתנות, וזה אני אומר לכם, אני תמיד מתלבט בזה, אתם יודעים, השיטה של נוברדוק הייתה שונה מרבי סורויל בהרבה דברים, אבל אחד הדברים, זה שאמרו שהסבא היה נגד, במובן מסוים, ללכת לאט. הוא כותב את זה קצת גם במדרגה סודום. ויש כאן טענה, זה לא שאין כאן טענה. טענה שבא להם מוסר אמרה תמיד, הפוך, אם תלך מהר, יהיה כוח התנגדות, עדיף שתלך לאט, תתרגל וזה וזה. אבל סבא, אני אומר, בלי כל מה שהוא אמר, אבל במילה אחת הוא אמר, בסדר, תהיה ריאלי אבל. גם לאט זה לא הולך. כן? כמו שאנשים אומרים, זה לא תעשות דיאטה בבת אחת הכל ביחד. נכון, אבל גם דיאטה לאט גם לא עובדת. כאילו, הוא אמר, כאילו, אתה אומר, בוא נעשה שלב שלב. הוא אומר, בוא נבדוק כמה אתה מצליח עם השלב שלב שלך. ונראה. אז לכן הוא היה חזר פוך, עד שאתה מתחיל לדון וככה וככה, תחתוך וגמרנו. ובאמת אפשר לראות שבעלי תשובה, רואים את זה, יש אנשים שהלכו צעד צעד והצליחו ככה, יש אנשים שהצליחו דווקא בזה שהם בצורה חזקה שברו את הכל,
כנראה זה לפי טבע של אנשים. אני לא ראיתי הרבה כאלה. אני לא ראיתי הרבה כאלה. אני חושב שכן. עשו את זה במכה, ונשארו, ויש... לא, לא, לא התכוונתי. לא, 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 זה לא רק קשור לנושא שלנו, אבל לא התכוונתי בלי חשיבה. לא התכוונתי זה. התכוונתי אחרי חשיבה, ואחרי גם... התכוונתי על השלב של... אני דברת על משהו אחר. אדם כבר מחליט, הוא יודע הכל טוב יפה. עכשיו יש לו כמה שלבים. יש לו שלב לשים כזה בערך כיפה, ולא לשנות את הלבות, ויש אנשים שאומרים, לא, אני החלטתי, אני לוקח את המשפחה, אני עובר מקום. דיברתי אחרי חשיבה, ואחרי זה לא אדם עושה בצורה של קפיצה, זה ודאי לא שווה כלום. אני אומר, כשאתה מגיע להחלטה, מה אתה עושה? אחרי אני אומר, גם שאנחנו כולנו מחונכים על קבלות קטנות והכל, אבל אני חושב שיש מקום לזה שאנשים משתנים כן אחרי חשיבה בבת אחת. יש משהו כזה. לדוגמה, לידי שהאדם משנה את המקום שלו. לדוגמה, יש בן אדם, אני יודע מה, בוא ניקח משהו יותר קל. תיכוניסט גומר את ה... ואומר את, ה, את, ה, את הלימודים, את הבק, מה שיהיה, והוא מחליט ללכת לישיבה. כן? אז עוד פעם, יש אנשים שהחליטו, אני מחפש ישיבה עם כיפה סוגה וזה, ולאט לאט. ואז הם אמרו, לא, אני רוצה או לנסות או להיות בדרך מסוימת, אני לובש חליפה וכובע, לובש כיפה וזה. ואין ראיה שהסוג הראשון הצליח יותר. אני חושב שלהרבה פעמים הסוג השני הצליח יותר. אבל למה זה נבע? זה נבע מזה שזה כן היה מתוך חשיבה ומתוך הבנה ומתוך הכל. רק הם החליטו, כמו שכתוב במשנה בסנהדרין, אתה רוצה לעשות תשובה, אדם שמשחק בקלפים, אז צריכים לקרוא את הקלפים דבר ראשון, כן? אתה לא יכול לעשות תשובה להגיד, נשים את הקלפים ולא נשחק. צריך לקרוא את הקלפים, אין מה לעשות. אתם יודעים שאנשים שמלמדים אנשים נגד הרגלים, כמו אלכוהוליזם וזה, אז אחד הכללים שלהם, זה שמהיום אתה לא נוגע בטיפה אחת של אלכוהול. לא שטיפה כן ויותר לא, טיפה לא. למה? יש בזה היגיון פסיכולוגי, כי אם אתה כבר בתוך הסיפור, אז אל תנסה עכשיו להוריד מידות וזה, תחתוך. אני אומר, יש כדבר בכוחות הנפש שלפעמים לחתוך יותר קל מאשר הדרגתי. כן, המלחמה לפעמים הרבה יותר תמידית ב... בשלבים. בשלבים. כן, זה, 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 זה אחד הטענות של הסבא. הוא אומר, אתה אומר, אתה הולך לאט, אבל, לאט, אבל להילחם כל החיים. הוא אומר, אני מציע לך, כאילו, מבצע קומנדו קשה כזה לפרוץ, אבל אחרי זה אתה משתלט. עוד מעט, צריך לבדוק כל דבר לגופו וכל דבר לאדם, אבל יש טענה כזאת, זה לא דבר שצריך לשלול אותו לגמרי. יכול להיות ששבדל בין לא תעשה לי להסיר, כאילו? במה? בסומר רב עשיתו, כאילו, בדברים הרעים, אין ברירה, צריך לעזוב ומכך. לא, סתם, זה לא נכון. סתם, זה לא נכון. כל אדם שמחזיר לתשובה, אנחנו מקובלים, שלא צריך להגיד לבד אחת להפסיק את הכל, רק בשלבים. לא, מצד הלוך, הפוך, צריכים להגיד לאט לאט, כי אחרת זה לא יחזיק. זה נושא אחר לגמרי, אבל אני מדבר כעת לא על מצוות ועבירות ולא על עשה טוב סומרה, אני מדבר יותר על מצב, חיים. חיים, אתה מבין, לחיות בתור ילד עם כיפה סוגה, או לחיות בחור ישיבה זה משהו אחר. חילוני או חרדי זה משהו אחר. כל הדברים האלה, זה שלבים, אתה מבין, זה, כל הדברים האלה, זה התכוונתי בעיקר. איך הגענו לזה? איך הגענו לזה? דיברנו על המוסר, המוסר הקשה. כן, אני חושב שהרבה אנשים הצליחו דווקא במובן מסוים בהחלטות חזקות, חד פעמיות, גם בדורנו. אין לי ספק בזה. להרגיל בחוכמה על הזו. עכשיו הוא אומר כאן שתי יסודות. זאת אומרת, שני דרכים איך לומדים מוסר, וזה מאוד מאוד חשוב. כי אנחנו מכירים בעיקר את הראשון, וגם אנחנו לא עושים אותו כל כך נכון, אבל מוסר, מה שנקרא אצלנו מוסר של רב ישראל, זה החלק הראשון, והוא מדבר, החלק השני הוא לא פחות חשוב. טוב, אז דבר ראשון ככה. להרגיל בחוכמה על הזו, חוכמת המוסר. אשר דרכיה ייפרדו לבית ראשים. שתי מחלקות, כן, שתי קטגוריות. האחד, להלהיב הנפשות בזיכוך הרעיון. זאת אומרת, להלהיב את הנפש במחשבות גבוהות, זכות. לזכות את הרעיונות, לעורר אותם. בלימודים הנשגבים הללו, הוא מדבר על הדברי תורה שיש במוסר, ללמוד בשפתיים דולקים, ברעיון נכון, עוד רגע נדבר על הכל, בציור רחב להרחיב כל דבר, ולקרבה בדמיונות קרובים, עד אשר יתלהב הלב עם מעט ועם הרבה, אשר תוכל תת כוחה להכין האיברים, להוציא כל מעשה הטוב למענהו, אם ברצון, אם בחוזקה. זה קטע מאוד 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 חשוב. גם בגלל שהוא חשוב, וגם בגלל שיש בו טעות.
כולם יודעים את זה, מסתם שרב ישראל אמר שצריך ללמוד מוסר בשפתיים דולקות. שפתיים דולקות זה ביטוי כנראה, הכוונה היא מסתם בצורה, בהתלהבות, כן, בהתלהבות. שפתיים דולקות זה ביטוי להתלהבות של אמירה. ובניגון עצב הוא כותב במקום אחר, ניגון ככה, לא ניגון קצת עצוב, ובהתרגשות הגוף, האיברים, הוא כותב מקום מסוים. הכוונה היא, כן, יש ללמוד ככה רגל על רגל, ויש ללמוד כמו שאנחנו מתפללים, כמו שאנחנו כאילו, שהגוף משתתף בזה, הגוף מתלהב. אז הדעת תופסת, זה שכאילו בישראל אמר, אתה נכנס לסדר מוסר, אתה לוקח ספר. ככה זה נראה באמת מבט ראשון. אז אתה צריך מיד, אתה צריך לדעת, קודם כל, לא לומדים ככה בישיבה כמו שזה איזה ספר מחקר, אלא אתה לומד כמו ש... נאמר, כמו שאנחנו מתפללים, אומרים תהילים, כן, או לומדים בהתלהבות, נאמר, כן, עם כל הגוף, וגם בקול, לא קוראים את זה עם העיניים או בלחש, וגם שאר הדברים, בהתלהבות, בניגון, ולכן באמת זה נראה הצורה הרגילה. אז אתם יודעים, אני אמר אתכם פעם, מי שאיר את עיניי פעם, אבל זה ממש בצעירותי, הייתי בחור צעיר, יש רבי משה רוזנשטיין, הוא היה מסגר בלומז'ן נדמה לי, יש לו ספר יסוי די הדעס. אז הוא אומר פשט, סתם פשט פשוט. הוא אומר, מזה לא יצא שום דבר. הוא אומר סתם, לסבת ללמוד בהתלהבות וזה וזה, כלום. כלום לא יצא מזה, למה? הוא אומר, מה אבונה לרב ישראל? אני אומר, קודם כל הבנה פשוטה. הבנה הפשוטה ברב ישראל היא, הוא מתכוון להגיד ככה. אם יש משהו שתופס לך את הראש, אתה קורא מאמר, מדבר אליך. אתה מתבונן בו, אתה מבין אותו היטב. ומבחינה שכלית, הדבר הזה כבר קיבל איזה מקום בשכל שלך. קיבל מקום. עכשיו, אתה רוצה אבל שזה יהיה יותר מאשר שכלי. עוד מעט נרחיב את זה קצת, אומר, יותר מאשר שכלי. אתה רוצה שהדבר הזה, כאילו מה שאומרים בעברית, ייכנס לעצמות, ייכנס לדם, יהיה אינסטינקטיבי אצלך. הוא אומר, בשביל זה אני מציע כמה הצעות שהוא מציע, אבל מה שרוזינשטיין טוען שם, זה הכל כשאתה מבין את הדבר, אתה מפנים אותו, שכלית קיבלת אותו, עכשיו יש שלב ב'. שלב ב' יש צורות מסוימות. אבל הוא אומר, אבל אם אתה לא עושה את שלב א', אז מראש הכל חיצוני. הדיבור, הניגון, אתה יכול לקרוא מוסר ואפילו לא שים לב מה שאתה קורא. הרבה פעמים כשאנחנו קוראים בהתלהבות, אנחנו לא שמים לב מה שאנחנו קוראים. אז אומר, אז אין בזה שום תועלת. זאת אומרת, מה הרעיון? כאן יש גאונות, שתדעו. כל הדבר הזה הוא גאונות מבהילה בכוחות הנפש. מה שבישראל אומר ככה, הוא אומר ככה, הוא אומר, תראו, אני אומר בקצרה, הזכרנו זה כבר הרבה פעמים. יש באופן כלל שתי כוחות בבני אדם. יש את הכוח הנפשי, שכלי, נשמתי, קדוש, טהור, גבוה, פנימי. כל המילים האלה כולם נכונות במקום מסוים, מקומות מסוימים. ויש את הכוח השפל, הרע, התאוות, המידות, הכוחות הגשמיים, הגופניים, וכולו וכולו. הבעיה היא שיש כאן שיחה קצת של חרישים אילמים. זאת אומרת, כששכל מדבר לדוגמה עם תאווה, זה קצת כמו בן אדם שמדבר עם חיה. יכול להיות שהבן אדם הוא מאוד חכם, אבל החיה לא מבינה את השפה שלו. אז כמה שהוא חכם, זה לא יעזור שהוא ידבר לחיה, כי החיה לא מבינה. אותו דבר בדיוק, תאווה בעצם לא מדברת בשפה של שכל. תאווה זה באמת, תקחו משל מדויק, מה שמביאה. חשבון הנפש, זה כמו חיה. עכשיו, חיה, איך, מה עושים עם חיה? חיה, מאלפים אותה, כן? זו המילה המדויקת, שבן אדם שבהנחיות או בקרקס מלמד איך לעשות את ה... איך מאלפים חיה? השפה שלה, זה הכל. מה עושים? עושים, נותנים, רוצים לחנך אפילו אריה, או זה, כל שכן בהלכה יותר קל, אז זה הדבר הבסיסי. אם הוא עושה מה שאתה רוצה, אתה מקבל סוכריה או בשר או מה שיהיה, כן? אם לא, אז הוא לא מקבל. אם הוא מתנהג בסדר, ככה, זה עורך הרבה זמן, כי הוא לא רגיל גם, השפה הזאת גם לא רגילה אצלו, שהוא צריך לקבל משהו בשביל לתת איזו תגובה. אבל אפשר להרגיל אותו לאט לאט. אבל זה הכל עובד בטקטיקות שחיות עובדות איתם. אתה לא יכול לדבר איתו. אתה יכול לקחת את הכוח של החיה, כמו תאווה של אוכל, או תאווה של חופש, או כל מיני דברים כאלה, ובאמצעותם לחנך אותו.
דרך אגב, אפילו עם תאווה נגד תאווה, שזה גם באחד מקומות רבי ישראל מדבר, דוגמה, ודאי שחיה אוהבת חופש. חיה לא אוהבת לעמוד בקרקס על הרגליים האחוריים ולעשות כל מיני דברים שחיה מטבעה לא רוצה, אבל אפשר להרגיל אותה על ידי שכר או עונש או שניהם, שזה כדאי לה לעשות דברים נגד החשק שלה. אז אותו בעיה בדיוק יש בבן אדם. אתה לומד, הקינה, אתה אומר, קורא נוצאים את האדם מהעולם, אתה לומד כל מיני, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. בסדר, זה נשמע הגיוני ויפה ואתה מבין את זה, אבל זה הכעס או התאווה או הקינה לא מתרגשים מהמוסר שאתה לומד. לא, לא שלא מתרגשים, הם לא שומעים את זה. הם לא יודעים שהוא קיים. הוא לא נמצא אצלהם בכלל. אז איך הצורה כן להכניס? אז בואו זה הגאונות של רבי ישראל. רבי ישראל להשתמש בכל הכוחות שיש לבן אדם להעביר דברים משכל לרגש, או ממודע לתת מודע, או מדברים יותר מחשבתיים לדברים יותר גופניים. כל המילים נכונות, כל המילים נכונות ואף אחד מהם לא מדויקת, כי אנחנו מדברים על כל הדברים ביחד. בואו ניקח דוגמה. רבי ישראל מדבר על זה שכדאי לקחת מאמר חז"ל ולחזור עליו עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. הוא מדבר אפילו עשרות מאות אלפי פעמים. הוא לא מתכוון חמש פעמים, רואים באור. כמה הם לחזור? זה, היום בשפה מודרנית קוראים לזה, כל מה שהוא אומר בעצם קוראים לזה אוטוסוגסטיה. סוגסטיה זה צורה כמו היפנוזה, השפעה. כשאני עושה היפנוזה אני עושה סוגסטיה לאחרים. אוטוסוגסטיה, הכוונה אני עושה היפנוזה כביכול על עצמי. מה הכוונה? הכוונה היא שחזרה של דבר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם מכניסה את זה עמוק מאוד לתודעה, לא באזור רק של מחשבה, של היגיון, של עמקות, אלא במקומות יותר עמוקים במוח. וגם במוח, ברור, זה לא שכל המוח הוא באותו רמת חשיבה, כן? יש מקומות של מחשבה מאוד גבוהה, יש מחשבה יותר נמוכה ויותר נמוכה ויותר נמוכה, עד מקומות שכמעט, מקומות במוח שיש כמעט לכל הבעלי חיים, כמו גזע המוח, דברים כאלה, דברים שהם מאוד בסיסיים. אז הכוונה, אתה צריך לדחוף את זה מה שיותר עמוק. ואחד הדרכים לזה, זה על ידי חזרה עוד פעם ועוד פעם, אבל פה זה בדיוק נכנס כאן הסבורה השנייה. אחרי שאתה מבין את זה, אם אתה חוזר על זה, זה נכנס לך. אבל אם אתה לא שם לב מה שאתה קורא, אתה אומר, כל הכועס כל מיני גיהנום, אתה בכלל לא חושב על זה, כן? ואתה חוזר על זה 100 פעמים, המשפט מראש אין לו שום מטען, לא מטען שכלי, לא מטען רגשי, אז גם מה שאתה מכניס, הוא לא נכנס בצורה משמעותית. לכן אחד הדרכים של דוגמה זה לחזור עוד הפעם ועוד הפעם. עוד דבר, מה שהוא כותב כאן. כל הדברים הגופניים עוזרים להפנים דברים שכליים. לדוגמה, המושג הזה של בקול, ללמוד בקול. זה ודאי שמבחינת חשיבה תאורה, לפעמים לחשוב. לפעמים לחשוב זה יותר עמוק מאשר לדבר. לא לפעמים, בדרך כלל לחשוב יותר עמוק. אבל כשאתה רוצה להפנים משהו, כל אחד רואה, רוצים לזכור משהו, איך זוכרים? אז יש עצה היום בייחוד אנשים מבוגרים, אנשים שסתם קשה להם זיכרון, שלדוגמה אתה בא הביתה, אז כל פעם תגיד מה אתה עושה. כלומר, אני אומר, אני שם את המפתח כאן. אתה שם, למה אתה צריך להגיד את זה? אתה שם באמת. כי זה המציאות, שאמירה יותר מכניסה דברים לתודעה עמוקה, למקומות שנשארים יותר, לא עמוק במובן עדין, דק, חכם. פוך, עמוק הכוונה יותר גשמי, יותר בסיסי בנפש, יותר אינסטינקטיבי. אז לכן, משהו דיבר ללמוד בשפתיים דולקות, ללמוד ברגשת האיברים, כל הדברים האלה זה הכל אמצעים בשביל לדחוף את הדברים יותר עמוק. עוד רגע נדבר על דמיון, הוא גם מדבר על זה. לכן הוא גומר בסוף, תשימו לב, עד אשר יתלהב הלב עם מעט עם הרבה, אשר תוכל תת כוחה להכין האיברים, להוציא כל מעשה הטוב למענהו, אם ברצון או בחוזקה. זאת אומרת, אם אתה תצליח, כן, להכניס את זה ללב, שזה לא יישאר סתם בשכל, אלא באמת זה ייכנס כבר לרגש, למודעות העמוקה, אז אומר, אז תוכל להיות במצב שהאיברים, כך הוא מגדיר, תת כוחה, להכין האיברים, להוציא כל מעשה הטוב למענהו, אומר, עכשיו זה כבר לא יהיה סתם שכלי, אלא, כאילו, הגוף כבר ידרוש את זה, אם ברצון או בחוזקה. זאת אומרת, אתה יכול להכניס לעצמך דברים שאתה תרצה לעשות אותם, ואתה יכול להכניס דברים בחוזקה. כמו,
יש אנשים, לדוגמה, אנשים שמנסים, אני יודע, באמצעות טיפנות, להיפטר מעישון או מאוכל. אחד הדברים, זו דוגמה שמחברים להם את החוויה, נאמר, של סיגריה, משהו מאוד דוחה, משהו מאוד, שבמוח שלהם זה מתקשר, כל סיגריה, משהו מאוד דוחה. ואז מה שקורה, שהגוף עצמו לא מעוניין בזה. זאת אומרת, יש צורה להכניס לגוף את ההבנות השכליות, להכניס אותן בצורה כמו שאתה מאלף בהמה. לכן המשל הוא די מדויק, המשל של חשבון הנפש, שנשמה ביחס לתאוות, מידות וכולו, כמו יחס בין אדם לבעל חי, זה משל די מדויק בהרבה פרטים שלו. חוץ מאחד, שזה מותר האדם מן הבהמה, שלבן אדם יש מתורגמן. עכשיו, אם היינו יכולים לדבר עם החיות בשפה שלהם, כמו שלי מהמלך, ודאי יותר קל. עד שחיה מבינה שמקבלת את האוכל בגלל שעומדת על הרגליים האחוריות. זה לבד יכול לעבור חודשים, כן? אבל אם היית יכול להסביר לה את זה יותר בקלות, תגיד, תדעי, זה עכשיו הכללים. ודאי, זה הולך הרבה יותר מהר. רק אין לנו את השפה של החיות. אבל יש מתורגמן שיודע לתרגם שכל לרגש. זה באמת, זה שפות שונות לחלוטין, אבל יש מתורגמן כזה. המתורגמן הזה קוראים לו דמיון. דמיון זה תופעה מאוד מעניינת, יודעים, דמיון זה תופעה מופלאה ביותר. כי, מה זה דמיון לדוגמה? איפה הייתי? אם אנחנו רוצים להכניס אותו לקטגוריה. כעס, כן, תאווה, עצבות, עצלות, כל הדברים האלה הם בבירו בחלק הגופני, או איך שנקרא לזה. התבוננות, לוגיקה, זיכרון, אני יודע, כוח קישור, כל הדברים האלה, זה ודאי כוחות שכליים, בלי שום ספק. עכשיו, מה קורה עם דמיון? למה דמיון הוא מעניין? כי דמיון מצד אחד הוא כוח אוטומטי. אנחנו מדמיינים בלי לתכנן את זה, גם כשחולמים, אבל גם ביום. אנחנו מדמיינים הרבה פעמים בלי שליטה. זה נראה כמו שהראש שלנו, נקרא לזה, הלב שלנו מושך אותנו לכעוס או להתאבות, לפעמים הוא מושך אותנו גם לדמיין. אבל יש הבדל אחד גדול, שדמיון זה כוח גופני, אבל הוא נשלט על ידי השכל. הוא נשלט על ידי השכל, שזה דבר כמעט, תראו, בן אדם שרוצה לכעוס, ויכול להחליט אני כועס, יכול להרגיז את עצמו, להתחיל להזכיר לעצמו דברים שמרגיזים, ולא קל. כשאדם מצב שלב לכעוס, אני מחליט לכעוס, זה קשה, כן? כמובן הפוך עוד יותר, אבל גם ככה זה קשה. אדם מחליט להיות עצוב ביום שיש לו מצב רוח. אי אפשר להחליט להיות עצוב. אפשר להזכיר לעצמך דברים גרועים, דברים כאלה, אבל אי אפשר להחליט על זה. זה כוח כוחו כזה תמיד. דמיון זה הפלא. דמיון אפשר להחליט לדמיין. אפשר להחליט לדמיין. יש כוח כזה, שזה דבר מופלא, זאת אומרת, זה כוח גופני ששייך לתחום של, נאמר, הנמוך יותר, נקרא לזה, היותר בסיסי, אבל אפשר להחליט לעשות את זה. מה נפקא מינה? זה דבר ראשון. הדבר השני המופלא הוא שדמיון יש לו כוח כמו מציאות. יודעים, הרי בחז"ל כתוב, יראו רעבי ירא, קושי מעבי ירא. יש מחלוקת רש"י ותוספות שם, האם הכוונה לגבי שהם יותר חמורים, בסדר, מבחינת העליונים, מבחינת האיסור, מקדומים, בסדר. ויש, כמובן נראה שיש אומר שזה מכחיש את הבן אדם יותר מהאוויר, זה מכחיש את הגוף יותר מהמעשה. זה נראה מאוד מוזר. אבל המציאות היא שכשאנשים מדמיינים, היום יש לנו כל מיני אמצעים מודרניים, אז אפשר לראות שכשבן אדם מדמיין לדוגמה שהוא עושה פעולה, האזור שפועל במוח שלו זה לא אזור של דמיון, או של חלום, או של רגש. האזור שפועל זה האזור של הפעולה. זאת אומרת, אם אתה רואה את התנועת מוח שלו, את התמונת מוח, אתה לא יכול להבחין בן אדם שמרים את היד לבן אדם שמדמיין שהוא מרים את היד. אין דרך. זאת אומרת, זה ממש אותו פעולה במוח, רק היא נעצרת בשלב מסוים בדרך לאיברים. לכן יש הרבה סיפורים מופלאים על אנשים שהתאמנו בצורה כזאת. זאת אומרת, שהם לא יכלו לדוגמה לשחק איזה משחק, אבל הם דמיינו בצורה מאוד רצינית, וראו שהמוח שלהם המשיך להתאמן, זאת אומרת, תמיד יכולת יורדת, כן, אדם שלא משתמש בשרירים או באיברים, אז גם המרכזים במוח רואים עליהם השפעה, אבל אנשים שדמיינו דברים, זה המשיך להתפתח,
כי דמיון משפיע ממש כמו מעשה, זה כוח מופלא, שיש לו הרבה משמעויות. אז רבי ישראל אומר, אם אתה רוצה לדוגמה, לשכנע את הגוף שלך, של הקינה אתה, בוא ניקח דוגמה, כן? יש סיפור על רבי ישראל, לא יודע את המקור, אבל זה יכול להיות ודאי. רבי ישראל הכניס יד לאש, ואמר, זה שורף, כואב לך על עצמו, כאילו. אז הוא אמר, גיהנום הרבה יותר שורף. זה פשוט, זה נראה משחק ילדים קצת, מה, ילד, אתה רוצה שהוא לא ייגע בחשמל, אתה נותן לו איזה דקירה, הוא אומר, החשמל כואב, אני יודע, רבי ישראל היה... אבל הפשט הוא שיש כזה מציאות, שגוף לא מבין רק שפה של גוף. אז אפשר לעשות את זה בצורה, נקרא לזה, הרי גם האש, האש שהרגיש זה לא אש, האש הגנום יותר גדולה. אז הכוונה זה היה דרך להרגיש איזו תחושה גופנית, ואחרי זה להעצים אותה בדמיון, זאת אומרת להסביר עד כמה היא פי כמה וכמה. ואותו דבר קיים גם בדמיון לבד, אגב ראית עכשיו גרסה שהוא לא הכניס אלא הוא היה רק חושב על אש, כן? אז זאת אומרת, אותו דבר בדיוק בדמיון. אם אתה רוצה לשכנע שכל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו, אוקיי, זה דבר מאוד מופשט. אבל אם אתה מצליח לדמיין את זה, זאת אומרת, אני אומר, אולי זה לא בשבילנו, אבל אם אתה מצליח לדמיין, לדוגמה, עונשים של גיהנום, דברים כאלה, אז הגוף שלך יפחד מזה. הגוף לא רוצה לקבל אש, נקודה. אם הדמיון משכנע שהגוף הוא למעשה כעת במצב של אש, אז הגוף לא יעשה את זה. זה מה שהוא כותב, תסתכלו, הוא אומר ככה, ללמוד בשפתיים דולקות, ברעיון נכון, בציור רחב, להרחיב כל דבר, ולקרבה בדמיונות קרובים. הוא מדבר על שתי דברים, אתם שמים לב. ציור רחב, להרחיב כל דבר, ולקרבה בדמיונות קרובים. עכשיו, אנחנו לא יכולים לדעת בדיוק את המילים, אבל ציור רחב, להרחיב כל דבר, זה סתם כלל בדמיון דרך אגב, שמה שאתה רוצה יותר דבר שיקלט אצלך, אז צריך לחשוב את זה בצורה מאוד רחבה. זאת אומרת, אם אתה חושב סתם, טוב, אם אני עושה ככה, אז יש אש כואבת, אתה מדמיין אש, או דמיינתי אש והמשכתי הלאה, זה שום דבר. ציור רחב, הכוונה אם אתה בונה עולם שלם, כן, אתה בונה לעצמך, את עצמך, את האש, איך זה נראה, איך זה מרגיש, איך זה מריח. אנשים שמדמיינים, אז הם, יש צורה לעשות את זה, והצורה היא לנסות לדמיין בכל החושים. לשמוע מה קורה, לראות, להרגיש, לחוש, להריח, כל הדברים. אז אני לא יודע אם הוא מתכוון דווקא לזה, אבל ציור רחב להרחיב כל דבר, אבל הוא מתכוון, אל תיקח איזה נקודתי כזה, כאילו תגיד, נאמר, כל הכועס כל מיני גיהנום, גיהנום, בסדר, גיהנום זה אש, הוא מתכוון. כל מיני גיהנום, אז תרחיב את זה. אז תחשוב מה זה כל מיני גיהנום, תחשוב על ההיקף של זה, על הגודל של זה. זאת אומרת, הוא אומר, אל תיקח את זה בצורה צרה, תיקח את זה בצורה ממש יותר רחבה. ומה שהוא אומר לקרובה בדמיונות קרובים, אני לא בטוח בלשון, אבל העיקרון הוא שדמיון, משהו יותר קרוב אליך, יש לו יותר משמעות. אם אתה מנסה עכשיו לדמיין שאני באיזה כוכב והכל מוזר, בסדר, אתה דמיין, זה לא ידבר אליך כל כך. אבל אם אתה תדמיין, דוגמה, אם אתה רוצה לדמיין לומר שמישהו נפטר באיזה מקום, בסדר. אבל אם אתה מדמיין לומר במקום שאתה מכיר, ברחוב שלך, עם איזה אדם שאתה מכיר, ואתה יודע איך הוא הולך, ואיך המכוניות נוסעות ברחוב שלך, הרבה הרבה יותר זה נכנס עמוק. לכן הדמיונות קרובים, הכוונה, אם אני מבין נכון, זה הכוונה היא אל תחשוב רק, יש גיהנום, יש כזה דבר רוחני וזה. לא, תיקח דמיונות קרובים. זאת אומרת, תיקח דמיונות שהם מתאימים לרעיון ומתאימים לך. זה מה שאומר, לקרבה בדמיונות קרובים. זאת אומרת, תקריב אליך את הרעיון, תשייך אותו אליך. וזה סתם, אני אומר לכם, זה באמת יסוד של דמיון. יסוד של דמיון זה לעשות סיור רחב, להרחיב כל דבר, את כל הפרטים, את כל הצורות, את כל הגוונים, ולקרבה בדמיונות קרובים, לקרבה בדמיונות קרובים, הכוונה היא בצורה של דמיון שאתה יכול לחוש אותה. הוא אומר, וזה נותן כוח להכין את האיברים, להוציא מעשה כל אותו למענהו. לכן, מה שרבי ישראל אמר ללמוד מוסר, סתם, הצורה האמיתית של מוסר שרבי ישראל התכוון, זה בעיה קצת, זה לא ללמוד ספר כמו שאנחנו מחליטים, בוא נלמד דרך השם, בוא נלמד, אני יודע, לשור, בוא נלמד איזה ספר לחשוב, להתבונן וזה, וזה גם לא מצד שני לקחת ספר ולקרוא אותו בקול ולהתנענע. שתי הדברים זה לא זה. מה שזה זה,
זה, והוא כותב את זה באיזה מקום גם דרך אגב, בסול עצמו, זה לקרוא דבר, וכשאתה מגיע למשהו שאתה מרגיש ששייך אליך, שמדבר אליך, שנוגע אליך, אז להתבונן בו עמוק, ואז לקחת אותו ולהעלות אותו על ידי דמיונות, על ידי ניגון, על ידי רגשת האיברים, שזה לימוד מוסר אמיתי של רבי סרון. מה שרבי סרון התכוון בסדר מוסר, זה החלק הזה, לפני החלק השני. זה החלק הזה, זה הצורה בעצם צריכות של סדר מוסר. משהו, כל מה שהוא דיבר, זה זה. טוב, זה גם הסיבה בישיבות, לדוגמה, שלומדים עם חליפה וכובע. לא רק זה צמוד למייריב, כן? ראיתי גם ספר על קלם, שאחד יושב... איפה זה היה? קלם, סלבות? קלם אולי. שראו בן אדם שנכנס בלי כובע, לא, זה היה מצחיק אותם, כאילו, אתה הולך לעשות כזה דבר רציני, אתה, כמו שאתה תלך ברחוב, לא יודע. אתה הולך ברחוב, נכנסה עם קצרות. זה מצחיק קצת, כאילו, מה, אתה לא מבין, זה לא מכובד. הם הסתכלו ללמוד מוסר בלי כובע, שסתם, זה טיפשי, אתה הולך לעשות דבר מאוד מאוד רציני. אז מה אתה ככה נכנס... אבל אני אומר, זה קשור לכל הכלל הזה, שהכוונה היא לקחת את זה ברצינות, מאוד ברצינות, את כל העניין. מה זה משפט הסרון בסוף? להוציא כל מעשה טוב? למענהו. למטרה שלו. אם ברצון או בחוזקה, זה בדיוק מה שדיברנו. כי על ידי זה שאתה מכניס דברים, אתה יכול לעשות שתי דברים. או שיהיה לך רצון. אתה מאוד מייקר את התורה בעיניך. אז יש לך חשק ללמוד תורה, אפילו אם אתה עייף, אבל יש לך חשק. בחוזקה הכוונה, אם אתה מאוד מאוד נאמר פוחד מהעבירה של ביטול תורה, אז גם אם אין לך חשק, אבל אתה תכרח את עצמך. כמובן שתמיד יותר טוב להשתמש ברצון מאשר בחוזקה, כי חוזקה יוצרת כוחות נגדים ורצון לא. שוב, זה למטרתו. כל מעשה הטוב למענה או למטרה שלו, למה שצריך, לתשובה לו, כאילו. אתם יודעים שאני חשבתי את המשל הזה, אבל ראיתי שמישהו עשה את זה באמת. יש היום כל היועצים, כל מיני יועצים לעסקים, לניהול, אז אומרים, אם אתה רוצה להצליח, תשים לעצמך איזו תמונה יפה בחדר, שאני יודע, איזו מכונית שאתה מאוד רוצה, או איזה... וילה שאתה מאוד רוצה, וכל פעם תסתכל על זה ותחשוב, אני הולך לעשות עסקים ולהצליח, לתת לך מוטיבציה כאילו. אז אני חשבתי לכאורה, או לחשוב לפני השינה, חשבתי לכאורה, ככה היינו צריכים לעשות גם, לא לחשוב כל לפני השינה, לדמיין את עצמך, הם לא יודעים מסתם להסתכל, לדמיין את עצמך בתוך זה, להרגיש טוב וזה, לדמיין את עצמך יודע שעס, לדמיין את עצמך יודע את כותר בעיון, כל הדברים האלה. אז שמעת שמרדכי גיפטר, הוא היה בחור אמריקאי, בחור אמריקאי רגיל לחלוטין, כן? אז כשהוא החליט ללמוד, אז הוא לקח פלקט כזה, שם תמונות של כל מיני גדלים. לא יודע אם זה מדורו או מדור קודם, ובאמצע אני חושב הוא עשה אצבע כתב, הוא כתב, נדמה לי, and you, ואתה. כאילו שהוא הסתכל כל פעם, יראה את כל הגדלים, ויראה את האצבע עליו, כאילו, מה איתך? הוא הסתכל בכוח הזה, לעשות לו עצמו איזו תמונה אידיאלית, ולחייב את עצמו בתוך זה. כן.